ועשירים, יהלומנים, וזה מהצד של האבא. הסבא והסבתא השניים נולדו בגרמניה. הסבא שלו היה בעצם חייל גרמני במלחמת העולם, והוא זכה אפילו לאות הצלב על גבורתו במלחמת העולם הראשונה. בשנת 35 כבר הושיבו אותו בדכאו, במחנה ריכוז, שהיה מחנה עבודה בזמנו. וכששחררו אותו, הם הבינו שאין להם מה לחפש יותר בגרמניה, והם עברו לבלגיה, כי בבלגיה לא יקרה ליהודים שום דבר. ושם אביו התחתן עם אמו, וככה הוא נולד בספטמבר 1939. למרות שהוא נראה ילד, הוא בן 75 וחצי. אז הוא נולד בדיוק בחודש שפרצה המלחמה. כשהוא היה בן 2 נכנסו הגרמנים לבלגיה, והבטיחו ליהודים שמי שיצא לעבודה לא יעשו למשפחתו שום דבר. וככה בעצם לקחו את אביו לקחו אותו יחד עם 300 יהודי אנטוורפן, לבנות מחנה שאף אחד לא שמע עליו, מחנה בצרפת. כן, שנייה, ששכחו בהיסטוריה של השואה, המחנה הזה. אוקיי. המחנה נקרא למז'ור. אנחנו היינו שם לפני 2-3 עשינו מסע ככה בעקבות המקומות שהוחבא במלחמה. היום זה מגרש כדורגל, אבל נורא מעניין מה הטבע עשה. חבל שלא הבאנו את התמונות. איפה שהיו המבנים לא צומח דשא. זה נורא מוזר. רואים אותם עד היום. ואחרי שגמרו לבנות את המחנה, הניסו את כל היהודים האלה והעבירו אותם לאושוויץ, וכמובן באותו יום שהוא הגיע הוא כבר חיסלו אותו. אז בעצם מגיל 2 הוא לא הכיר. היה להם בית של 4 קומות באנטוורפן, היו אנשים עשירים כמו שאמרתי, ועשו רזיות על היהודים. אז השכנה אמרה שאם יבואו לקחת אותם, שהיא תקפוץ האמא עם התינוק בן 2 מהחלון למרפסת שלה, כי אצלה לא יחפשו אותו. וככה היה שדפקו בדלת, היא הבינה שמגיעים הגרמנים, וקפצה עם התינוק פשוט למרפסת של השכנה, וככה אחר כך המחתרת הבלגית שהדודו היה במחתרת הבלגית הצליחה להעביר אותם לדרום בלגיה, ששם התושבים שנאו את הגרמנים מאוד, בגלל שהגרמנים במלחמת העולם הראשונה, זו הייתה נקראת המלחמה הגדולה, עשו בהם שמות, ולכן הם עזרו ליהודים. אולי תספר כל מיני אנקדוטות שהיו לך שם. למשל, השכנה שלנו, בקומה האחרונה, היא לא סגרה את החלון. ככה האמא שלי יכולה תמיד לקפוץ. אז זה קרה הרבה פעמים, ופעם אפילו קרה שהחיילים הגרמנים כבר היו בבניין, ואני התחלתי לבכות, וחייל שואל את החייל השני, אתה לא שומע פה תינוק שבוכה? אז השני ענה לו, לא, אתה טועה, זה על יד הבניין הזה, זה לא פה בבניין. צריכים גם מזל קצת בחיים. והשכנה הזאת עשתה עוד משהו מאוד מאוד יפה. בדרך כלל כשלקחו את היהודים מהבתים, הגויים נכנסו ובזזו את הכל. בזזו את כל הדירה. אז מה היא עשתה? כשאנחנו עזבנו, היא נכנסה לדירה ולקחה מה שהיא יכולה לקחת. ולמזלי, היא גם לקחה תיק, שבתיק הזה היו כל הניירת, למשל ביטוח, כל מיני דברים כאלה מאוד חשובים. תעודת נישואים של ההורים. כן, ודרכונים ודברים כאלה. מסמכים. היא לקחה את הכל, מה שהיא הייתה יכולה לקחת עוד. ואחרי המלחמה היא החזירה את הכל.
כל הזיכרונות. כן. היא החזירה את הכל, וזה עזר לי גם בשביל השילומים. שלומים. ספר שהיית מוחבא, כל מיני כן. דברים שקרו לך. אמא נשארה בחיים? למזלי כן. היא נפטרה בינואר 61 מכל הסטרס ומה שהיא עברה בשואה. מתי אתה עלית לארץ? ב-94. זאת אומרת, אחרי המלחמה אתם עוד נשארתם שם למעשה. כן, כן. אחרי המלחמה, למשל, דוגמה, אמי לא רצתה לנסוע לארצות הברית או לישראל או למקום אחר, כי היא חשבה כל הזמן שהאבא אולי יחזור יום אחד. אז לתת לכם דוגמה, זה דוגמה שנורא כואב, אם עוברים אותה. היא הלכה איתי אחרי המלחמה כמעט כל יום לתחנת הרכבת. היא ידעה מתי הרכבות מגיעים עם היהודים, שהיו מה שקראו בתקופה הזו displaced person. וכל יום אנחנו עמדנו שם בתחנת רכבת והסתכלנו, אולי אבא יחזור. אז תתארו לעצמכם איזה אווירה, איזה מצב, או למשל אמי לפעמים הסתכלה דרך החלון בכיוון תחנת הרכבת, כי אנחנו לא גרנו רחוק מזה. ידעה ב3:30 הגיעה רכבת, אז היא עמדה על יד החלון מ3:30 עד 4 והסתכלה, אולי הוא יבוא, אולי היא תראה אותו ברחוב. אתם למעשה חזרתם לבית שלכם אחרי המלחמה, לאותו בית. לאותו בית, אבל רגע, כשאנחנו הגענו לבית, לא יכולנו לפתוח את הדלת עם המפתח. אז בקיצור, גרו שם אנשים, נגיד, פלשו. וגרו שם, יש לי חבר שהוא חזר לבד משוויצריה. ההורים, הוא לא ידע איפה הם, כל המלחמה, כל השואה. אז כשהוא חזר, היה לו גם את המפתח של הבית. הוא בא שם, הוא לא יכול להיכנס. הבית היה שלהם 3 קומות. אז הוא צלצל, אז יצא אישה, והוא מסתכל עליה. היא שואלת אותו, מה אתה רוצה? אז הוא אומר, סליחה, אני גר פה. זה הבית של ההורים שלי. והוא מסתכל על האישה, ומה הוא רואה? שהיא לובשת את החלוק של האמא שלו. אתם מבינים מה אני מתכוון בזה, בתמונה הזאת? זה דברים נוראים. רצחת וגם ירשת. כן. אז האישה הזאת אמרה לו, אם אתה לא מסתלק מפה, אני קורא למשטרה. זה נתן לו עצה. הוא הלך למשטרה, ולמזלו, הקצין בתחנה קם, שמע את הסיפור שלו, הלך איתו לשם, ואמר לאנשים האלה, אני נותן לכם 12 שעות, אתם עוזבים את הבית ששייך לאדון. אז הוא אמר לקצין המשטרה, אבל רגע, הרהיטים גם שלנו, מה שיש פה שלנו, להם לא היה לה שום דבר. אז היה לו מזל שהוא לא היה אנטישמי. כן, ספר נכון. איך הסבתא עמדה בתור שם באנטוורפן, החייל הגרמני. אני מעבירה לכם, תראו את התמונה של יהושפט וההורים שלו. דקה נחכה.